במבלבי זו קבוצה שאני מרגישה תמיד שייכת בה. מקום שבו התפתחתי מבחינה חברתית, מקצועית ואישית. זה משהו משנה חיים. זו השראה. במבלבי זו משפחה. בכל שבוע 65 ילדים מחברי הקבוצה יוצאים לרחוב ופשוט מתנדבים במקומות התנדבות שונים. יש באז מטורף, כולם רק מחכים לשמוע עדכונים, רוצים לעזור. רוב התושבי כפר יונה מעורבים בנעשה בקבוצה. אנחנו מאוד דואגים לשתף החוצה, שכולם ידעו, שכולם יראו מה אנחנו עושים. אנחנו פועלים בבית הספר שלנו, ככה שתלמידי בית הספר גם כן מעורבים בנעשה. ואני חושבת שאנחנו משנים פה את החינוך. פעילות מבורכת שבאמת פותחת להם קצת את הראש לעולמות שונים, משלב דמיון, יצירתיות, מוטוריקה. מגיעים ככה עם ניצוצות בעיניים, סוחפים אחריהם את כל הילדים. זה תורם גם לך וגם לילדים. בסוף השנה אתה מרגיש את השינוי שעשית. מקום ההתנדבות שלי נתן לי את ההזדמנות הזאת להפיץ את המדע והטכנולוגיה ולשנות חיים של אנשים. אני זוכרת שאני הייתי בכיתה ו' וכן הייתי צריכה מסגרת כזאת שתעזור לי להבין ולהיפתח לעולם הזה של מדע וטכנולוגיה. לראות את הילדים הקטנים האלה שבאמת זקוקים לעזרה שלנו ולדעת שלי יש את הכוח לעזור להם, זה פשוט הדבר הכי מספק שיכול להיות. זה כיף לא נורמלי. אנחנו יכולים לעזור להם להתקדם בלימודים ובחיים. אני מתנדבת במסגרת פרויקט שלמה, שם אנחנו מעבירים סדנאות מדע וטכנולוגיה לקשישים שלנו ומלמדים אותם להשתמש בכלים טכנולוגיים, סמארטפון, מחשבים, ובעצם נותנים להם כלים לתקשורת. כל הזמן שאני צריכה משהו, אני מתקשרת לנכדים שלי. בעצם רוח ההתנדבות שלכם, כל הכבוד. אני מתנדבת בהוסטל, הוסטל לאוטיסטים. בעצם נחשפתי לקבוצה מקסימה של אנשים, נהנית מכל רגע. לראות הנתינה שלכם כלפיהם זה מדהים. חלק מהאני מאמין זה שקשרי קהילה שוויוניים עם נוער נורמטיבי מאוד מעצימים את שני הצדדים. התנדבות בבימוביל מאוד מאוד חשובה. זה חשוב לתרום לקהילה, לחשוף אנשים אחרים לפרס. אני חושבת שאנחנו מביאים פה לקהילה שלא לגמרי חשופה למדע וטכנולוגיה, אנחנו מביאים להם את הפן הטכנולוגי. עוד אנשים הצליחו להיות חלק מהפרויקט המדהים הזה שנקרא פרויקט פרס. Our name is Bumblebee from the movie Transformers. Our team has worked for 8 years now. בשש השנים האחרונות אנחנו חולקים את הידע שלנו עם קבוצות אחרות, מעבירים הרצאות וסמינרים ומשתפים את התוכנות שלנו. השנה הצטרפנו לפורום בינלאומי First Help Now. כשאני אגדל, אני אהיה ברובוטיקה.